בשאלה שנייה, גם ענינו מה ציפור עשתה בעיר, כאשר אתם יכולים לא להשתמש בברכה מהמנצוב, אלא במנצוב עצמו. אז היא תהילה בלשון עבר, או היא רצתה לתהן, אבל היא תהילה, והיא רצה אחרי אנשים, וכהנה וכהנה. אני מקווה שאני מובנת. וננתקל לסואל التالت, נעבור לשאלה השלישית. ماذا حدث في نهاية القصة؟ ما كرا بسوف حسيبو ذلك تشوفا. قد الأسفور النهار في المدينة وحاول التمتع من متع الحياة فيها, ولكن لما وصل الليل, كلما تسيبو بيتا اتيوم شؤوت او בעיר, והיא ניסתה ליהנות מכל מנעמי החיים בה. אבל כאשר הגיע הלילה, ירד הלילה, החושך, ואין דרוב שמס וחלול זלם, ורק הסבר, ועם שקיעת השמש וירידת החושך, תעיבה או אסבחת עבנן, התעייפה לה הציפור. אל עוספור אחזה יופקר ען אל חיית פיל טביעה. הציפור החלה לחשוב על הציפורים בטבע, והיא תסתריח ותנם פי העששיה. אותם ציפורים כשהן נחות וישנות בקינים שלהן, ואמה הוא ואילו הוא פהוא לוחדי, והוא לבדו. וליס לעוש פי מתנוויל ידיה, והכן אינו בסגדו. ולהמשך התשובה, פלם יסתתי אל אודה אל רוטין חייתיה ואל עושיה ליסטריחה וינם פיה. כלומר, הוא לא יכול היה לחזור לשגרת חייו ולכן שלו כדי לנוח ולישון בו, לאנהו قد باع جناحيه مقابل كدمين وحذا وحفن من النقود, מפני שהוא כבר מכר את כנפיו, היא מכרה את כנפיה תמורת שתי רגליים ונעליים וחופן של מטבעות. واضطر الاستلقاء والنوم على الرصيف والاكتفاء بالأحلام أن عشه وزملائه إذ أصفير. كلما هي نئلسة لهزرك ولشون على الرصيف على المدرخة, والاكتفاء ما ملا كفي مستيك, ولهستبك بخلومات. אתם יכולים גם לדלג על להסתפק ולחלום, ולחלום על הקן ועל עמיתי הציפורים או על הציפורים האחרים, גם אפשר לשנות. ופי נהיה נדימה אל אוספור על הספקה, למעשה בסוף הסיפור הציפור מתחרטת על העסקה שהיא עשתה, אל הספקה לתי עמילתה, זוכרים? היא מאזכר ומשפט זיקה מסוג סילה. التي عملها من أجل قضاء ليلة واحدة في المدينة. إسكا شاتسيبور استا بشويل من أجل. אתם יכולים גם להחליף במילה לי, כדי לי. קדע לילה, לבלות לילה אחד, في בעיר. خارجة بعيدا عن علامه الطبيعي. מחוץ ל, רחוק מ, או מקום, זוכרים, מעולמו הטבעי. למ יאחוז אל עוספור בלחסבן, הציפור לא לקחה בחשבון, ולם יופקר אלא פי טריקה אל מוטעה, למוטעה ולחזה אל חדרה. כלומר, הציפור לא לקחה בלחסבן מחשבון, ולם יופקר ולא חשבה אלא בדרך
למותעה להנות, איך להנות, ולחזה אל-חאדרה, ולרגע הנוכחי, ולם יאחוז בלחסבן אל-מוסתקבל, והיא לא לקחה בחשבון את העתיד, מה בעדה הזהי לחזת, מה אחרי הדקות הללו, או אתם יכולים להגיד גם מה בעדה תחקיק אל-חולם, מה אחרי הגשמת החלום. נעשה להם.